תלמוד תורה כנגד כולם. האם זאת אומרת שמי שלומד תורה אינו צריך לקיים את כולם? כיבוד אב ואם, מידות חסדים, יש כאן אבת שלום, חברו, מי שאשתו. לא. ודאי לא. כי הלימוד הוא ללמוד ולמד, לשמור ולעשות. תורה זה לא רק לימוד, זה קיום. יבמות קופיות, עמוד ב', כל האומר אין לי אלא תורה, אלא אפילו תורה אין לו. רש"י. אני רק לומד. אני לא מקיים. אז כמובן, אינני דורש שכר על הקיום, רק על הלימוד. ולא, גם על הלימוד לא תקבל. כי זה לא נקרא ללמוד. זה נקרא משכיל, מה שאתה רוצה. זה לא נקרא אנשר, קידשן ומסתודיו וציוונו לזוג ודברי תורה. זה לא נקרא אנשר בחר בנו מכל עמים ונתן להם תורתו. זה לא נקרא ברם נא דברי בני ואביל ואביל בנינו וצאצאים המלמד תורה ומשרד. אלא שאם יש לי ברירה, לימוד תורה או כיבוד אביהם, לימוד תורה. כי האח שלי הוא מכבד טוב, אני מיותר. אדם טובע בים, הצילו, אני באמצע לימוד. אבל יש עוד אנשים, הם מתכוננים לקפוץ. לא, אני אקפוץ, לא? גדול תלמוד תורה מהצלת נפשות. אם יש מי שעוסק בהצלת נפשות, כמובן. כלומר, לימוד התורה, ספר אורות הקודש, העמוד הראשון, הוא שונה מכל הלימודים בכך שהוא פועל על כל האישיות, על כל האדם, על כל האדם, על השכל, על הרגש, על הרצון, על הכל. קידושין למתת עמוד ב' בערך. חכמים היו בעליית בפני זה תלמוד גדול או מעשה גדול. רבי טרפון, מעשה גדול, רבי עקיבא, תלמוד גדול, נמנו וגמרו, הצביעו, בדקו, חקרו, הקשו, תרסו, תלמוד גדול, שהתלמוד מביא לידי מעשה. סתירה מיני ובי. אם התלמוד הוא גדול, בגלל שהוא מביא לידי מעשה, יוצא שהמעשה הוא המטרה, והתלמוד הוא האמצעי. המטרה תמיד יותר גדולה מהאמצעי. אז היה צריך להיות כתוב, גדול מעשה, שאין תלמוד אלא להביא לידי מעשה. אבל זה לא מה שכתוב. כתוב תלמוד גדול. הקשר בין תלמוד ומעשה אינו קשר של אמצעי ומטרה, אלא של סיבה ומסובב. תלמוד הוא גדול. אתה רואה זאת בכך שהוא מביא לידי מעשה. קושיה. אני לומד וזה לא מביא אותי לידי מעשה. לומד שנים, לא חל שינוי.
אז תלמד עוד שנים. עד רבה. אני לומד תורה ואני לא רואה שינוי. אז אולי אפסיק ללמוד. לא, צריך ללמוד פי שניים מאחרים. כי אצלך השינוי לוקח זמן. תלמד יותר מאחרים. כן, אבל אני לא צדיק. איך אני מעיז לגעת בספר? לא? דברי תורה אינם מקבלים תומה. שנאמר, כל דברי כאש. כלומר, גם אם אדם הוא חוטא, זה לא מונע מללמוד תורה ולהבין תורה, להתעמק בתורה. אבל אני לומד ולא רואה שינוי. תלמיד שלא ראה סימן טוב בתלמודו, שוב לא יראה. שלוש שנים, שוב לא יראה. רבי יוסי, חמש שנים. אמרתי בדיחה. ברוטו חמש שנים, נטו שלוש שנים. כלומר, כשלומדים חמש שנים, נטו זה יוצא שלוש. יש בין הזמנים, פלוס חנוכה, פלוס פורים, פלוס יום עצמאות, פלוס כפרד בייר, פלוס יום שישי, פלוס מוסי שבת, פלוס חתונה של חבר, פלוס, פלוס. אני לא יודע אם מחמש נותר שלוש. על כל פנים, שוב לא יראה. אז מה? אז יפסיק ללמוד? לא! אומר רבי חיים ויטל בקדמה לעץ חיים. יחליף לימוד. יחליף רב, יחליף ישיבה, יחליף נושא לימודי, כי אין אדם לומד תורה, אלא במה שליבו חפץ. אז זה לא הולך לפי השיטה הזאת, לא צריך להתייאש אחרי שבועיים, שלוש שנים, להחליף שיטה, להחליף ישיבה. אמר לי אדם, למה כל מטר מרובע יש ישיבה עם 20 חבר'ה? אנחנו אוניברסיטאות, 30 אלף, זה גם חוסך כספים, הנהלה, השקעות, מבנים והכל. סוגריים זה לא חוסך כלום. סטודנט הוא עולה למדינה כמה אלפים כל חודש, ותלמיד ישיבה כמה מאות, זה לא נכון. גם לימודי חול, יש ספריות, ומעבדות, ומרסים. פה בקושי אדם גומר ספר אחד בזמן. כל הספרים כמעט אין לו זמן להסתכל. ואין מעבדות, וזה קטן צפוף. והרמים בקושי מקבלים משכורת. כמו ששאלתי פעם את אחי, כשנעשה רם, אתה מקבל משכורת סמלית? אמר לי, אפילו לא סמלית. כי כמו שאומר רב חיים, יש גדר בכמות שקובע איכות. זאת אומרת, זה לא מספיק אפילו כדי להיות סמלי. בסדר, אבל זה היה סוגריים. למה? כי אוניברסיטה, יפה מאוד, טוב מאוד, זה בשביל לדעת, אבל זה לא בשביל להיות. כמו שאמר פרופסור אחד, שתלמידים שאלו אותו, למה מה שכבודו אומר ביהדות, כבודו לא מקיים? הוא אמר, וכי מורה למתמטיקה, חייב להיות משולש. כיוון שכן, זה בסדר. שיש אוניברסיטאות גדולות, לומדים, מרצים על רמה וכו'. פעם הייתי מרצה שנתיים באוניברסיטת בר אילן. למה? ביקשו, ובת שלי למדה שם. נו, הכרה טובה. חצי משרה. כמה זה משרה? 4 שעות בשבוע. 4 זה 3.
תשעה זה שלושת רבעים. יוצא שמשרה זה שלוש שעות. חצי משרה, שעה וחצי. עכשיו, ארבע חודשי חופש. חודשיים הפסקת לימודים בשביל הבחינות. יוצא שחצי משרה בממוצע זה יוצא שלושת רבעי שעה. וזה משכורת גבוהה מאוד. היה פעם תלמיד חכם אחד, רב, היה מבקר בישיבה, אומר, יש לי רעיון בשביל האברכים. מה? שיעבוד באוניברסיטה חצי משרה. ואז הוא לא צריך מלגה. כן, רעיון מבריק. כל פנים, אבל ישיבה זה לא בשביל ידיעות. זה בשביל הרצון, הרגש, הדמיון, כל כוחות החיים. אז הוא צריך מקום שמתאים לו. אין אדם לומד תורה, מקום שבו חפץ. מופיע פעמיים בגמרא. פעם ליבו חפץ המקצוע הלימודי, פעם ליבו חפץ המקום הלימודי. מקום שהדברים נכנסים אל ליבו, אל אישיותו, אל נשמתו וכו'. לכן, אשרינו שלומדים תורה. וגם אם אדם הוא לא מרגיש שינויים כבירים, לא משנה. יש לו עדיין יצרים. זה קורה שיש עדיין יצרים. רבי עמרם חסידה סוף קידושין. ואם קוראים לו חסידה, סימן שהחסיד בריבוע. כי כל תלמידי החכמים הם חסידים. פדה שבויה, שם אותה על הגג, סילק את הסולם, שצריך 10 אנשים להרים, בלילה קרן ירח פגע בה, ראה אותה, הרים לבד את הסולם של 10 אנשים, והתחיל לטפס. ולא יודע מה לעשות עם עצמו, מטפס, צעק, אש, בבית של אמרם. בואו לחבוט את האש. ראו שאין שום אש, הבינו בדיוק מה קרה, אמרו לו, ביישתנו, חילו לשם. אמר, עדיף שבייש אתכם בעולם הזה, ולא בעולם הבא. אז רואים שגם אדם גדול לפעמים יש לו יצר, אפילו יצר כזה. חנניה בן עזור, נביא אמת, הפך לנביא שקר. יצר. קורח, בעל רוח הקודש, נפל לחטאים נוראים. יצר. יצר הקינה, יצר. וכן הלאה. יוחנן כהן גדול, 80 שנה, נעשה צדוקי. יצר. יש אדם שמחסל יצר, גמרנו, הוא כבר לא פה. ויש אדם, 8 כבשים, אותו יצר עושק אותו כל החיים. כי זה רצונו של הקדוש ברוך הוא, לעבוד ולמסע, שילחם נגדו כל החיים. באנו לארץ, שלום עכשיו, יהיה שלום. אבל אין. כבר עברו 75 שנה ואין. טוב, נעשה מלחמה ואחר כך יהיה שלום. כן, כן, כן. חולם בקיץ. זה אותו אויב שיכול להמשיך הרבה שנים, עשרות שנים, מאות שנים. אלפי שנים, אנחנו לא יודעים. אותו דבר, האויב היצרי יכול לעשוק את האדם כל החיים. אז מה? אז כלום. צריך לכם נגדו. אבל אני מבין לאט. לכן זה לא בשביל ללימוד תורה. לא אומר המאירי, עד רבה. אתה צריך ללמוד פי שניים מאחרים.
כי אתה מבין לאט. אז מה אני מבין לאט? אני מכיר שני אנשים שהבינו מה זה לאט, בקושי הבינו. זה לא יפה, אבל קראו להם שני הטיפשים. לא יפה, אבל ככה קראו להם. ואחד זה רבי עקיבא, והשני שכחתי. שבגיל 40 התחיל להבין, ולמד עד גיל 80. סימן שלא צריך להתייאש. לפעמים לוקח זמן. לפעמים מיד, לפעמים לוקח זמן. סודות. סודות של הקדוש ברוך הוא. אני אוהב לספר שפעם טלפונו אליי, כן, אישיות חשובה מגרמניה בביקור בארץ, רוצה להיפגש איתך. אני לא מדבר עם גרמנים. לא, לא, הוא לא אנטישמי. אני לא מדבר עם גרמנים. מה אתה חושב שבמדינת ישראל עושים לו קבלת כבוד וזה טוב טוב? איך קוראים לו? פרופסור יורגן הברמאס. ידעתי מקרה מזה. רוצים לדעת מזה? עיין בספר עולמות. מה שנקרא אסכולה של פרנקפורט. הוא בא לישיבה, מלווה עם ארבע פילוסופים ישראלים. הוא אומר לי, יש פה תוכנית לימודים, ניין. יש פה בחינות, ניין. יש פה מעקב, ניין. כמעט התעלף המסכן. אפשר לראות? כן. היינו בית המדרש הקטן, פתחתי את המדרש הגדול. פה רם נותן שיעור בפינה הזאת ל-20 תלמידים, פה רם 3 תלמידים. פה אחד על סף רצח. צועק רשי לא אומר את זה, רשי כן אומר את זה, על סף רצח. פה שניים יושבים, כל אחד עם הידיים, יד על הכתף של השני, מתנודדים יחד, כאילו התחתנו אתו. פה אחד יש לו 50 ספרים על השולחן, פה יש לו דף. פה אחד חולם במרפסת, פה אחד נרדם על הסטנדר. הוא אומר, אבל אין פה שום סדר. קיין אורדנונג, זו שערוריה. Das ist ein Skandal. אמרתי לו, מזה צמחו כל גדולי ישראל, מזה. הוא לא מבין איך מזה צמחו. אחר כך היו פילוסופים ישראלים. מעניין. אנחנו גם יכולים לשאול שאלה, כן. לא מצאתם מקום אחר לשים ישיבה. בשביל לשאול שאלות טיפשיות כאלה, לומדים פילוסופיה. באמת. אמרתי לו, לא בחרנו דווקא מקום כזה. כדכתיב, ישיבות נקים בכל מקום, ויראו בכפר. כל מקום נקים ישיבות. לאו דווקא פה. טוב, רחמנות עליהם. אם כן, ישיבה, זה בנוי בצורה כזאת, שיוצאים ממנה תלמיד חכם. הישיבה שלנו, בדקתי, היא בנויה כמו הישיבה של משה רבין. עירובים נ"ב נ"ג, רמב"ם הקדמה למשנה, חוץ מהחשמל. אבל זה דבר צדדי. היו גדולי ישראל שלא היה להם חשמל, לא היה להם נרות. למדו לאור הירח. לא היה להם כסף לקנות נרות. ספר פלא יועץ. ערך נרות, לא זוכר, שאנשים תורמים נרות לבית הכנסת. כלומר, לא צריך. לבית הכנסת יש כסף לקנות נרות. תתרום לעניים, תתרום לתלמידי חכמים שהם לכסף לקנות נרות. עכשיו זה כבר מודרני, יש נרות חשמליים, מצפים את הקיר. אבל בית הכנסת לא צריך, יש לו פלורסנט. אבל הם רוצים.
מעשה בבית כנסת אני. הגיע השיעור לשכונה, להתפלל, אמר, אני מחליף את כל הציוד על חשבוני. לא דורש כלום. כיסאות, ספסלים, הכל, הכל, הכל. מנורה, לא אמר השמש. לא. לא מחליפים את המנורה. אבל ישנה, מלאה, לכלוך וזה. לא רק זה, אלא השמש אוסף את המטפטף ומכניס סול. אמר, אבל זה לא יפה, זה הכל הזה. אמר השמש, אם אתה מחליף, אני עוזב. אמר, למה? בשואה, הייתי עבד שזה קצין, שהיה מענה אנשים עם נרות. היה מטפטף עליהם מהנרות. וכשזה נגמר, הייתי אוסף את כל השעבה, מרכיב מזה נרות, ונותן אנשים להדליק נרות שבת. אמר השיר, בסדר, סליחה, סליחה, אתה נשאר. אתה נשאר. אם כן, למה דיברתי על עניים? אותה ישיבה, רק יש חשמל. אותה ישיבה, אותה שיטה. הישיבה שלמד אברהם אבינו, ישיבת שם ועבר, אין לנו מידע איך למדו. אנחנו לא יודעים. אברהם אבינו למד שם, יצחק אבינו למד שם. כשבא יצחק אמרו, פרצוף מוכר. כן, אבא שלמד פה. הוא ישב פה, הנה כך. בא יעקב אבינו. פרצוף מוכר. אבא שלי וסבא שלי. בבקשה, שב. גם פה יש תלמידים שהבן לומד פה, אבל הנכד עוד לא. זה לא יכול להיות. הישיבה היא 40 שנה. אין עוד נכד. אבל יהיו, יהיו. אבל הוא לא מקבל אותו מקום. פה יש שוויון לאור הזה. וכן, אנחנו לא יודעים איך למדו בישיבת שם ועבר. אבל בישיבה של משה רבינו, זה אותה שיטה. זה לא השתנה. למה לשנות? זה פועל טוב. מזה צמחו כל תלמידי החכמים. כן. הרב אמר לפני זה שאין שיטה, איזה שיטה היא שמרה? כל אחד לומד ככה, זה ככה. זה השיטה. השיטה היא שאין שיטה. שכל אחד לומד איך שהוא רוצה, מתי שהוא רוצה, מה הוא רוצה, עם החברותא שהוא רוצה. זה לא. הוא אומר שבישיבה יש בלגן. יש א', ב', ג', יש סדר. אבל לא קופים על הסדר. זה השיטה. ודאי יש שיטת לימוד. כל אחד בונה לעצמו שיטה. כן? אנחנו בהרבה דברים שכל שמתקדמים ומשדרגים את השיטה, את ה... לא יודע, אם ניתן דוגמה לגבי הטכנולוגיה, לגבי הרפואה, אז הוא נותן הרבה יותר אחוזי תפוקה, אז למה לא? כי לימוד תורה זה בשביל הנשמה. זה בשביל עילוי הרצון, זה בשביל הקדושה, זה בשביל החוכמה, בשביל הדבקות האלוקית, זה בשביל אור השם בעולמים. זה מעל שיטה. אנחנו לא נגד שיטה. אביי אבא מסדר סדר המערכה. אתה רואה? הוא מסדר. סדר, שיטה. משמד אבא שאול. אבא שאול, שם, על עולת ראייה, הוא יותר גדול ממנו. הוא מעל השיטה. כלומר, משהו מעל כל שיטה, מתגלה בשיטה. אבל זה לא מתחיל בשיטה. זה מתחיל מעל. וכל אחד
אבל יש שיטת הרב קוק. ודאי יש שיטת הרב קוק. אבל גם הרב קוק, כל אחד מבין אחרת. מבין נכון, אחרת. תסתכלו תלמידי הרב קוק או תלמידי הרב סיודה. כולם תלמידי הרב סיודה. אבל הם שונים. כי יש 70 פנים. וכולו וכולו. אז לא אמרנו שלא צריך שיטה, אבל לא שהשיטה חונקת את האדם. נישואין. צריך שיטה או לא? לא. צריך אהבה וכבוד. אישה שואלת אותי, בבית צריך סדר וניקיון? ודאי. אתה מוכן לדבר עם הבת שלי? בבית שלהם אין סדר וניקיון? לא. אני לא מכיר אותם, אני אדבר איתם. ואם אני אכתוב לך מכתב אם צריך סדר וניקיון, תענה לי? כן. עניתי. אחרי כמה שנים אני אצא למשפחה באיזשהו מקום. אומרת האמא, אתה כתבת לאמא שלי? כן. הסתכלתי לה בבית, לא שמתי לב קודם. בלגן שאי אפשר לתאר. פה בפינה, סירים עם אוכל יבש וכולו, ובגדים זרוקים וצעצועים, בלגן אינסופי בבית. אבל לא שמתי לב. יש אווירה נעימה, הילדים שמחים, מבל שמח, אז יש בלגן. אז מה, אז מה? זה לא סוף העולם, הדבר הזה. אבל כמובן, עדיף שיהיה מסודר. אבל לא להיות עבד של הסדר. במדעים, אני לא בטוח שהטכנולוגיה מתפתחת בזכות השיטה. אולי בגלל השכל החופשי של החוקר שמטייל בכל הכיוונים בצורה יצירתית, אולי, ולא כבול למה שיש. עבדתי במחקר גרעיני. אמר לי הבוס, זה התפקיד שלך. אתה צריך להמציא דבר כזה. תא פוטואלקטרי שזורקים באוויר בחללית ויצלם קרינה קוסמית בעזרת תגובה מיוחדת של מוליכים למחצה וכו'. הנה דף. זה מה שצריך לעשות. יום אחד הוא אומר לי, יש עוד חוקר אחד בעולם שהוא חוקר את זה. הזמנו אותו, פגישה איתך, חוקר איטלקי. לא ידע כלום. וחקרתי, חיפשתי, אולי ככה, אולי ככה. מעבדה ענקית, יותר גדולה מכל הישיבה הזאת. מהישיבה שם לא, הישיבה הזאת. וזהו. הוא לא התערב, הבוס שלי, פעם אחת. הוא אף פעם לא אמר לי, נו. יום אחד, שמעתי שם דבר עם הסגן שלו. תראה, שנת התקציב נגמרת עוד מעט. ולא מצינו כל התקציב. אז זה ילך. שמעתי את זה. לא חשבתי פעמיים, עשיתי עוד ניסויים, הרסתי ציוד וזה, ומצאתי. אז מי אמר? אולי גם במדע, ההברקה, הגאונית, היא שעושה. אנחנו לא יודעים. אולי זה מתאים למבריקים, אבל בסופו של דבר, כשמדברים על כלל, כמו שלמשל נגיד רואים בבית ספר, ככל עוד שמתקדמים השנים,
עושים כיתות יותר מיוחדות לחבר'ה שהם עם היפראקטיביות, עושים כל מיני שיטות. וככה גם מתקדמים, כמו שהולכים לרופא, אז יש לרופא הכי מומחה שבאמת הוא רץ לכל הכיוונים ואליו כולם הולכים, אבל יש את כל הרופאים שצריכים את השיטה, את ההדרגה, את ה... תראה, בית ספר, יש כיתה למחוננים, יש כיתה לילדים עם הפרעת ריכוז וקשב, יש כיתה לילדים היפראקטיביים, יש כיתה לילדים קשי הבנה, יש כיתה קטנה, מלא מלא כיתות. פעם הייתה כיתה אחת, עם כולם בפנים. איך זה הסתדר? המורה היה לו לב ונתן מקום לכל אחד. One room school. واحد حيدر كيتها. One room school. כפר קטן במערב הפרוע. כל הכפר, 10 תלמידים מכיתה א' עד כיתה ח'. מה תעשה? 8 כיתות של תלמיד וחצי? לא. ייסו עם האוטובוס של המועצה לשיעור. אין אוטובוס, אין מועצה, יש אינדיאנים, אי אפשר. כיתה אחת, 8 גילאי, 6. מגיל 6 עד גיל 14. כיתה אחת. ואיך המורה עושה? וזה פעל. היו כאלה 50,000. גם באוסטרליה, גם באנגליה, עכשיו כבר אין. וושינגטון, נשיא ארצות הברית, הוא למד בכזה. איך עושים את זה? הלימוד הוא חופשי. כל היום, כמעט. אתה לומד איתו, אתה חכם, לומד כיתה, כיתה ח', תלמד עם הכיתה ב' הזה, חצי שעה. וכן הלאה וכן הלאה. יש לפעמים גם שיעור מגבש את כולם. זהו. 10 תלמידים בגילאים שונים. אני הקמתי בבית שלי one room school, לא 10, אלא 9 ילדים. ישבו כל 9 ילדים מסביב לשולחן שבת אחד, אחד נשוי, אחד כרגע נולד, אז הוא בגיל של אחיינית שלו, ומדברים יחד ומסתדרים יחד. פועל הדבר הזה. אדרבה, יש העשרה הדדית. לכן, אנחנו לא נגד סדר. רבי חיים מוולוז'ין ראה שהחסידות זה לא הפתרון המיטבי, אבל צריך פתרון אחר. עשה תוכנית, הביא לגאון מווילנה, קרא, אמר, מה שלומך? שלום. לא נתן לו אישור. שבר את הראש עוד שנה, אותה מסקנה. בא לגאון מווילנה, אמר גאון מווילנה, מעולה, תתחיל מיד. אז למה הרב לא אמר לי את זה מיד? כי התלהבת. מי שעושה מתוך התלהבות, התלהבות תמיד פגה בשלב מסוים, אז הכל נופל. מה הייתה התוכנית של הרב חיים מווילנה? בתבנית של הישיבות שלנו. שיעור א', ב', ג', ד', ה' וזה. קודם לא היה. היה בית מדרש המכונה קלויס. בבית המדרש יש ילד בן 14, 16, 18, 20, 30, 40, 70, לומדים. לבד, חברותה, לפעמים מסכנים, מתווכחים ביניהם, וכולם עושים עיגול מסביב ומקשיבים.
הקלויז של ברוד, מפורסם, רבי שלמה מברוד. הייתה שאלה קשה, היו שולחים שם. אלא אמר רבי חיים וולוז'ין, השיטה הזאת היא טובה לגאונים. היא לא טובה לתלמידים הבינוניים והחלשים. צריך סדר. שור א', ב', ג', ד', ה', ו', זה. זה נכון. על ידי שור א', ב', ג', ו', גם תלמידים חלשים, בינוניים וחלשים, יוצאים תלמידי חכמים. בגלל הסדר הזה. וכן, אנחנו לא נגד סדר. אבל גם הסדר הוא לא חונק את החופש. כמו שאמרתי לפרופסור יורגן האברמאס, אין תוכנית, אין בקרה, אין בחינות, אין תעודה. אבל בי שיש סדר, אבל לא להחניק עם הסדר. עד כאן מה? יש לו שאלה שם. אם זה לא נבואה, אז אין מקום להדרכה כללית, נכון? למה אין מקום להדרכה כללית? כי אין סדר. לא. יש דברים משותפים, יש דברים שונים. מה שנקרא באורות הקדוש כרבית, הכללה והבדלה. יש דברים משותפים לכולנו, ויש דברים שהם מייחדים כל אחד. לא להחניק אף אחד, אבל לדעת שיש דברים משותפים. דבר משותף, צריך ללמוד גמרא. אחד הוא לא אוהב ללמוד גמרא, שידאג לאיוב, אבל לא נותנים לו מכות. אחד לא אוהב ללמוד אמונה, וחייב ללמוד אמונה. לא מכות, אלא נראה, לעניין אותו וכן הלאה. כלל ופרט. פרט וכלל, כלל ופרט. כלל ופרט וכלל, פרט וכלל ופרט. פרט שצריך לכלל, כלל שצריך לפרט. כל היוצא מן הכלל, לא ללמד על עצמו יצא, אלא ללמד על הכלל כולו יצא. הבנתם? כלל, כלל, כלל. עיין שם סידור כל התריה. אז יש כלל ויש פרט. ולסיום, שיעור הראשון ששמעתי מפי הרב סיודה בגיל 15. אז אני זוכר, כי אז הייתי עם ארץ יותר מגמור. לא, עם ארץ גמור, אבל לא גמור. לא אדם גמור. וישב איש תחת גפנו ואיש תחת תאנתו. כל ימי שלמה. אני זוכר כי אני הייתי מקשיב בעברית ומתרגם ללועזית. למה גפנו את עינתו? ומה עם רימון? ומה עם חיטה וסעורה? תאנה זה פרט. גפן זה כלל. במשנה האדם יורד לתוך הגן שלו, רואה כי תאנה שביקרה. כל התאנים ירוקות והיא כבר מוכנה. היא אינדיבידואליסטית. יין זה לא ככה. כל הכרם כמעט מוכן בת אחת. אפשר להוריד על ידי קומביין. וגם יין שותים יחד. לא שותים לבד, יחד. יין זה כלל, תאנה זה פרט. ובימי המלך שלמה היה טוב גם לכלל, גם לפרט. אגב, הצרפתים, הם אוכלים זבל. ויחסית אין להם המחלות שנגרמות על ידי אכילת זבל. אומרים הצרפתים, זה בזכות היין. הצרפתים שותים יין עד הבוקר, בוקר לערב. כל 10 מטר יש כזה
דלפק קטן, בית מחזר, שותים, שותים יין, שותים יין. זה בזכות היין. אמרו הרופאים האמריקאים, stupid Frenchman, זה לא בגלל היין, זה בגלל היחד. שותים יחד, היחד מרפא. שמלתך לא בלתה מעליך ורגלך, שמלותיכם לא בלו מעליכם ורגלך לא בציקה. שמלה לשון רבים, רגל לשון יחיד. למה? בגד אפשר להביא אחד לשני. מה שהיא לא סוודר, מה שהיא לבין, ולעיל וזה. נעליים אי אפשר. כי אחד יש לו רגל כזאת ורגל כזאת. עקום פה, עקום שם, וזה איתך. זה אי אפשר להביא. התארת הגונות. אי אפשר להתיר על פי בגד. אולי הוא ישאיל. אפשר להתיר על פי נעל. נעל מולו מעבירים. כרטיס חייל. איך קוראים לזה? דיסקית. דיסקית, בנעל. אדם לא מעביר נעליים. עוזר ישראל בגבורה, עותר ישראל בתפארה, וזה וזה, שעשה לי הברכה היחידה, לי. לי כל צורכי נעליי. אז יש הרמה, יש פוסקים, הגרה, שתשבעה וכולו, שנעליים, יום הכיפורים לא אומרים, רק בלילה וזה. זה אישי. אז התורה היא דואגת גם לכלל וגם לפרט. אז ישיבה זה כלל, זה כלל עם פרטים, והפרטים עושים את הכלל, והכלל לא דורס את הפרטים, והפרטים לא כלל. כלל הוא פרט הוא כלל, פרט הוא כלל, לא פרט. ספר, יש אנשים לא יודעים כלום. אומרים הרב קוק זה כלל. וקראת ספרי הרב קוק? לא, אני אוהב אנשים כאלה שמדברים על מה שהם. תראו ספר אין היה, כלל פרט, כלל פרט, פרט, כלל פרט, כלל, לפעמים משולב. זהו. עד כאן דבר תורה ארוך. טוב, אשרינו שזכינו.